ותגלי עד כמה חשוב להראות לגבר שלך את המתיקות שבך, ותשתמשי בידע הזה כדי להעצים את אהבתו אלייך. אני מיכל בראון, מומחית לזוגיות טובה, ואני פה כדי לסייע לך לבנות מערכת יחסים חזקה ומלאת תשוקה. אז בואי נתחיל. כל הגברים אוהבים מתיקות באישה שלהם. למה אני מתכוונת כשאני אומרת מתיקות? בעיני הגברים, אנחנו הנשים לא אמורות להיות או להתנהג כמותם. אנחנו לא אמורות להיות נוקשות, קשוחות, תמיד רציונליות ופותרות לבד את כל הבעיות. העיקרון של המשיכה הוא בין הפכים. גברים נמשכים לנשים ולהפך בגלל הניגודיות, בגלל ההבדלים. ונשים בעיני הגברים הן יותר רכות ויותר נעימות מהן. הם לא מחבקים את משה מהמוסך ולא מלטפים את אברהם מהמילואים. צ'פחות על הגב לחוד וזוגיות לחוד. עכשיו, חשוב לי מאוד שלא תתבלבלי בין רכות ובין חולשה. אני חלילה לא מייעצת לך להתנהג כמו ילדה בת 5, או כמו מרילין מונרו בשיר Happy Birthday לנשיא קנדי. את לא כנועה, לא חסרת אונים, את לא חסרת אישיות או נטולת אמביציה, ממש לא. את יודעת מה את רוצה בחיים, את מנהלת את העולם ואת לא מוותרת על עצמך. את רק מעגלת את הסגנון. וכשאת ממש חכמה, את עושה בדיוק את כל מה שאת רוצה לעשות, רק בטון יותר רך. את מרוויחה כפול ככה. את משתמשת בדבש ולא בעקיצות, ומשיגה הרבה יותר. אז בואי נוציא ממך קצת מתיקות ונגיש אותה לגבר שלך. קודם כל, חיבה. למה חיבה? כי חיבה מייצרת תחושה נעימה בגוף, וזה עובד על כל יצורי האנוש ללא יוצא מן הכלל. כבר כתבתי הרבה על חיבה, ואת יודעת איך להראות אותה. כולל חיוכים, מבטים לתוך העיניים, חיבוקים, לטיפות, נגיעות רכות וכל השאר. ופה אני סומכת עלייך לגמרי שתסתדרי לבד. שנית, תהי קצת יותר קטנה ממנו. מי שמכיר אותי יודע שמעולם לא הרגשתי קטנה ליד אף אחד, אבל מה שאני מבקשת ממך ועושה בעצמי, זה להיות טיפה יותר קטנה מבן זוגך על פי תחושתו. המטרה היא שהוא יחוש תחושה מגוננת כלפייך. אפילו אם את שורפת חזיות מקצועית בין השעות 9 עד 5. כשהגבר שלך מרגיש שאת טיפה יותר עדינה ממנו, צריכה ממנו טיפה עזרה, הוא רוצה להעניק לך. זה המצב שאליו את שואפת. עכשיו, את לא מתנהגת באופן תלותי חלילה, את לא מקטינה את עצמך, את עדיין אישה עצמאית, החלטית, מסוגלת, חיה במאה ה-21. אבל הסגנון שלך הוא רך. את נותנת לו לעזור לך, את מבקשת ממנו עצה, את שואלת אותו מה הוא חושב, את מקשיבה לו ומעריכה את חוכמתו, ובטוח שיש לך מה ללמוד ממנו, לכולנו. אז מה שאת עושה בעצם זה מאשרת את המקום שלו כגבר, כראש המשפחה, וזה הדבר שהכי יגרום לו לחוש בעל עוצמה, ולראות אותך כאישה מתוקה. וזה בדיוק הניגוד המושך שאנחנו מחפשות. שלישית, את אף פעם לא מקטינה אותו. אסור לך בשום אופן לחלק לו פקודות כמו לילד בן 5, או להעביר עליו ביקורת נונסטופ. זה מסרס, וזה גם לא עובד. כבר כתבתי על זה, אני מזמינה אותך לקרוא באתר שלי. תשמעי, על זה אני ממש מתעקשת. אם תקטיני אותו, הוא לא יראה בך שום מתיקות, גם ברגעים שבהם ממש תנסי. אז תפסיקי לקלקל לעצמך, וסליחה שאני כל כך קשה איתך, זה רק מאהבה. רביעית, את שומרת מתיקות מיוחדת רק בשבילו. תראי לו שאת לא מתנהלת בעולם כמו שאת מתנהלת בבית איתו. את שומרת לבית, לרשות הפרט, מתיקות מיוחדת שרק בן הזוג שלך מקבל ממך. נכון שזה נחמד להיות נחמדה ונעימה לכל סביבתך, אבל לגבר שלך שמורה מתיקות שאחרים לא מקבלים. ואז הוא יבין שזה משהו מאוד מיוחד, ויעריך את זה עוד יותר. אז מה הוא רואה בך כשאת מתוקה? כשאת מתוקה, נוסף לאישיות שלך עוד רובד. את יותר מעניינת ומסקרנת, ואת יותר שלמה. את הופכת ליותר אישה. גם עצמאית ומאתגרת, וגם מתוקה. שזה בדיוק מה שהכי מדליק אותו. ומה את מקבלת מזה? במילה אחת, מתנות. וביותר מילים. כשהגבר שלך מקבל אישה מתוקה, כל מה שהוא רוצה כל היום זה להעניק לך את מה שאת צריכה, לפנק אותך, ולהיות זה שמקבל ממך את התודות המתוקות. שזה בדיוק מה שאת הכי רוצה. אז לכי אליו ולהתראות בסרטון הבא.
the sun.